שלום ילדים חמודים ומתוקים. היום אספר לכם על מחזור המים בטבע. השמש מחממת, מחממת, מחממת את המים. ואז המים נעשים טיפות קטנות קטנות שקוראים להם אדים, בדיוק כמו אלו שאנחנו רואים בקומקום. אתם רואים ילדים? אלו המים שהתאדו, נעשו טיפות קטנות קטנות. כמו המים עולים למעלה למעלה לשמיים. בשמיים הן התקבצות כולן ביחד. עוד טיפות ועוד טיפות ועוד טיפות מתחברות ביחד ויוצרות ענן. כאשר נוצר ענן ויש תנאים טובים, מסביב קר מספיק, אז הטיפות יורדות למטה, וזה נקרא גשם. יורד גשם לכל מיני מקומות. חלק מהטיפות הולכות לאדמה, מחלחלות בתוך האדמה למטה. חלק מהטיפות הולכות לים, חלק מהטיפות לאגמים ולמעיינות, לכל מיני מקומות. ואז הטיפות שוב מתעדות, נעשות עדים. והעדים שוב עולים למעלה ויוצרים ענן. וככה זה כל הזמן חוזר על עצמו. השמש מחממת, מים מתעדים, נעשים עדים ועולים למעלה ויוצרים ענן. ומענן שוב יורדות הטיפות בצורת גשם. וכך זה הולך וחוזר וחוזר, ולכן זה נקרא מחזור, כי זה חוזר על עצמו כל הזמן. את הטיפה, את המסלול, אני מכירה. השמש מחממת, ואני עולה ומתרוממת. אל על, אל על, אני עולה. וטריללה. שם ביחד, עם כל הטיפות, אני מתאבה ונעשית אב. אב זה ענן. וביחד עם כולן, אנו מחכות בדיוק לזמן. שנרד למטה. ולמטה כולנו יחד.